כל בן אדם שיש טיפה מודעות עצמית, יודע שיש לו הרגלים שהם הרסניים, הרגלים שתוקעים אותו במקום, והרגלים שאם הם יגיעו איתו לשנת 2024 הקרובה או לעתיד שלו, הם יחבלו לו בתוצאות שלו, יורידו לו את העוצמה, יגרמו לו לא להשיג את היעדים שחשובים לו, וירחיק אותו יותר מהחלומות שלו. להלן שלושה הרגלים, שלושה דברים שאם הם יגיעו איתך ואיתך ל-2024, 2023 תחזור על עצמם. וכנראה 2023 הייתה 2022 ו-2021 ו-2020 עבור כל מי שעדיין משעשע את ההרגלים האלו. ההרגל הראשון הוא ביישנות. בעצם כל דבר שגורם לבן אדם לא להביע את עצמו מול אחרים כמושהו, בין אם זה קבוצת החברים שלו, בין אם זה בעבודה שלו, בין אם זה מול המין הנשי או בין אם זה מול גברים אחרים, כל דבר שגורם לבן אדם לצנזר את עצמו או לחשוב מה להגיד או איך להיות או לא תקוע בתוך הראש שלו, או לנסות להיות בצורה שהיא אחרת מאיך שהוא, לא יכולה לבוא ל-2024. מכיוון שהצורה התקשורת הזאת תגרום לאחרים פחות לכבד אותך, תגרום לאחרים לתת לך דברים שאתה לא מעוניין בהם, כי לא תקשרת בצורה שהיא ישירה ואותנטית, ותגרום לך להרגיש שוב אכזבה עם עצמך, ששוב היית תקוע בתוך הראש שלך, שוב חשבת מה להגיד, שוב לא הרגשת נינוח וחופשי בשיחות עם אחרים. זה דבר שמאוד מוריד עוצמה, גורם גם לאנשים לעשות פחות בדברים אחרים בחיים שלהם כתוצאה מאכזבה עצמית. דבר השני זה בריחה עם משימות קשות. בכל דבר, בלימודים, בעבודה, בהקמת ביזנס, בחיפוש זוגיות, יש דברים שהם קשים לעשות, אבל הם יעשו את ההתקדמות הכי גבוהה שיש, ויש דברים שהם קלים לעשות, מהירים לעשות, נותנים אפילו איזשהו אשליה של סיפוק מיידי, אבל בסופו של דבר, חודש לאחר מכן, חצי שנה לאחר מכן, שנה לאחר מכן, שום דבר מהותי לא יתקדם. אנשים שיש להם קושי בלעשות המשימות הקשות קודם כל, ואנשים שישר בורחים למשימות שהן קלות ונותנו סיפוק מיידי, הם אנשים שבחיים לא יכולים להצליח, מכיוון שיעדים גדולים דורשים משימות קשות. אז לדוגמה, יש בעל עסק שיודע שנדרש כרגע לשבת על התסריט מחירה שלו ולשפצר אותו, להרים שיחות טלפון, ולהכין אולי איזושהי דף או הצעה למבצע כלשהו, ולעומת זאת מה שהוא עושה זה מעלה סטורי לטיק טוק, או מעלה סטורי לאינסטגרם, כדי לקבל איזשהו לייק או צפיות. או לדוגמה, הוא בודק את האימייל שלו, או בודק את הוואטסאפ שלו, כשזה לא משימות שהן יכולות לקדם את הבן אדם בצורה שהיא מהותית ומשמעותית. או לדוגמה, גבר רוצה חברה, הוא רוצה זוגיות, ומשימה שהיא קשה לעשות זה לדוגמה לצאת החוצה פעם אחת ביום, ולגשת לפחות למישהי אחת. או לצאת למסיבה עם חברים כלשהי שהיא גם אם הוא מרגיש או לא מרגיש שבא לו, ולהכיר מישהי, ולגשת לכאלו שמוצאות חן בעיניו. אז מה הוא עושה במקום זה? מדבר עם אותה אחת באינסטגרם שכבר סוחפת אותו השבועות ואין שום סיכוי שתיפגש איתו. בן אדם רוצה לעשות את המשימות הקשות קודם כל, בשביל להתקדם לאן שחשוב לו, מאשר לעשות דברים שקלים לעשות, כיפים לעשות ומהירים לעשות. הדבר השלישי שלא יכול להגיע עם השואף והשואפת המצליחים, ששואפים להצלחה גבוהה, המורדים בממוצעות, באמת להצליח, הדבר שלא יכול להגיע ל-2024, זה לחכות להרגיש מוכן וטוב. כל כך הרבה אנשים יש להם חולמות, יש להם יעדים, יש להם דברים שחשובים להם, שהם ראו, אני רוצה את החיים האלו, אני רוצה את היעד הזה, אני רוצה את המטרה הזאת, אבל בסופו של דבר, הם בתכלס מעדיפים קודם כל להרגיש טוב ולהרגיש מוכן, שהסרטון שלהם מוכן מספיק טוב, שהלבוש שלהם מספיק מוכן, או המשקל שלהם מוכן לזוגיות, או יש להם את המצב רוח הנכון להרים טלפון, לעשות שיחת מכירה, או יש להם את המצב רוח להוציא עכשיו סרטון. הם מחכים להרגיש טוב מאשר לעשות את מה שנדרש כרגע, ולא להרגיש טוב כרגע. זאת אומרת, אם בן אדם כל הזמן חשוב לו וחייב להרגיש שמח או טוב או עליז או כיפי בשביל לעשות דברים, זה בן אדם שיחי חיים מאוד מאוד קטנים. אז אני מציע לכל מי שיש ביישנות או חוסר יכולת להביע עצמו בחופשות עם אחרים, לכל מי שיש בריחה ממשימות קשות שמובילה אותו לדחיינות ועצלנות, מי ששם לב שהוא מתעורר בבוקר ומחכה לראות איך הוא מרגיש בשביל לדעת מה הוא יעשה היום, והרגש הוא אינדיקציה בעצם עבור מה הוא יעשה או כמה הוא יעשה, חייב לטפל בזה, חייב לטפל בזה לפני שהשנה מגיעה, ואני מציע לטפל בזה במהירות, כי אם לא תטפל בהרגלים האלו עכשיו, ההרגלים האלה יטפלו בך, ויגרמו לכל שנה להיות עתק הדבק של שנה קודמת.